מרססי דגניה מציגים סופה. מרסס נגרר למטעים בעל קיבולת גבוהה להגנה מקצועית מיטבית על היבול. הכלי נבנה לעבודה אינטנסיבית במטעים, בשטחי גידול גדולים ובתוכניות ריסוס עונתיות. מיכל נרוסטה, בנפח של 1,000 עד 3,000 ליטר, מפחית את מספר העצירות למילוי חוזר. יחידות המפוח של פייני מייצרות זרם אוויר עוצמתי במהירות של עד 45 מטר לשנייה. המערכת מספקת כיסוי של עד 20 מטר לרוחב ועד 9 מטרים לגובה לטיפול אחיד בנוף העץ. זרם האוויר נושא את חומר הריסוס עמוק יותר אל תוך נוף העץ ומפזר אותו לאורך כל השורה. תיבת ההילוכים מתאימה את פעולת המפוח למשימות שונות. במצב סרק ניתן להרבל את תמיסת הריסוס במיכל ולעבוד ללא זרם אוויר. הילוך ראשון והילוך שני מספקים עוצמות שונות של זרימת אוויר בהתאם לגידול, לגובה נוף העץ ולתנאי העבודה. ניתן לשלוט בתהליך הריסוס מתא הטרקטור באמצעות מערכת בקרה מכנית, חשמלית או ממוחשבת. משאבות ברטוליני, פיות ריסוס אלבוס ותצורות ריסוס שונות מאפשרות להתאים את סופה למטעים שונים ולתוכניות עבודה שונות. שילוב של נרוסטה, שלדה מחוזקת והגנה מפני קורוזיה, הופך את הכלי לאמין בעבודה יומיומית. סופה, טיפול עוצמתי ואמין במטעים. מרססי דגניה, הנדסה מדויקת משנת 1956.